איתנו כאן נמצא חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', הנבחר ליושב ראש האיחוד הלאומי. קודם כל ברכות על הזכייה. תודה, תודה. אנחנו רואים לפני מספר דקות שהשר אורי אריאל, שפרש בעצם היום מהחיים הפוליטיים שלו ככל הנראה כך, מפסיד בעצם לך בבחירות על הראשות המפלגה, מסרב ללחוץ לך את היד. אני אוהב את אורי, אני כואב, אני שמח שקיבלתי את האמון של החברים, חושב שזו הייתה החלטה נכונה. כואב את הסיטואציה, אורי היה ונשאר ויהיה מורי ורבי. אמרתי, אוהב אותו, מבין את הכאב, כואב בעצמי, ומקווה בעזרת השם שהזמן יעשה את שלו. אורי ימצא את הדרך להמשיך ולפעול כפי שהוא עושה במשך עשרות שנים, ואני מקווה שגם ימצא את הדרך לעשות את זה ביחד ויצטלבו דרכינו. הפגעת? חס וחלילה, אני ברמה האישית מבקש ממנו סליחה על הפגיעה. ברור שההתמודדות הזאת היא קשה וכואבת לו, בוודאי ההפסד. שוב, אני חושב שעשיתי את הדבר הנכון ציבורית, עניינית, לטובת המפלגה, לטובת הציונות הדתית, לטובת מדינת ישראל. אבל ברמה האישית זה ודאי עצוב וכואב, וכפי שאמרתי, הוא חבר. זאת לא התמודדות פוליטית בין יריבים, זאת התמודדות בין חברים. אמרתי קודם, זה יותר מאשר חברים, בסדר? בין סוג של מורה ותלמיד, ליבי איתו, באהבה גדולה, מבין את הקושי, מבין את הכאב. זה המחיר. מה הדבר הראשון שהולכים לעשות עכשיו בתור יושב ראש נבחר? בשונה מקודמך בתפקיד? תראה, פנינו עכשיו לאיחוד הציונות הדתית כולה. אני מאמין שזה אפשרי יחד עם החברים שלנו בבית היהודי, שאני מקווה שיסיימו את התהליכים הפוליטיים הפנימיים שלהם מהר, אחר כך אולי חיבורים נוספים, ואנחנו יוצאים לדרך בכל הכוח. אני מאמין שאנחנו יכולים וצריכים להיות ראויים לאמון הציבור שיחזור הביתה. הציונות הדתית חוזרת הביתה, תישאר בבית, נגיע מוכנים לבחירות, נביא בעזרת השם הישג טוב, ונמשיך להיות משפיעים ודומיננטים כפי שהיינו. היינו כאלה לפני בנט, עם בנט, ונהיה כאלה גם אחרי בנט בעזרת השם. עשינו היום את השלב הראשון, ואני מקווה שהדרך לפנינו. בהנחה שהאיחוד הזה לא יוצא לפועל, אנחנו מוצאים את האיחוד הלאומי לבד, בזירה, אולי אפילו בקושי מגרדים את אחוז החסימה? לא, אני לא חושב. אני חושב שיש חלופות ואפשר, אבל אני לא רואה את זה כאופציה. אני אומר לך שנלך ביחד. אני מדבר עם החברים, גם בבית היהודי, גם במפלגות אחרות, רוצים את החיבור הזה, רוצים את הביחד, מבינים את הפוטנציאל הגדול שלו. זה צו השעה. ואמרתי, זה יקרה בעזרת השם, גם אם זה ייקח קצת זמן, יהיה קצת קשה, כתיבם של תהליכים פוליטיים, אני לא נבהל מזה. נלך ביחד, נציב נבחרת טובה, אטרקטיבית, שתקבל את אמון הציבור. הנבחרת יכלול גם בין היתר גם את אלי ישי בין היתר, זאת אומרת, יש פה איחוד משותף שאתה רואה, את הציונות הדתית, אלי ישי היה טיפה שונה מהקו שבו אתה התחנכת עליו, למדת, יש פה ערכים טיפה מעט שונים. השאיפה צריכה להיות חיבור של כולם, כמה שיותר כוחות. אני מניח שהמסע מתן לא יתנהל עכשיו כאן בוויינט, אבל פנינו לאיחוד, ידינו מושטות לכל מי שרוצה. צריך גוש גדול, חזק, אסור לאף אחד להיכנס להרפתקאות ולאבד מנדטים. ואני מקווה שגם החברים שלנו יבינו את כובד האחריות הזאת ויעשו את הדבר הנכון. אתה אומר כולם, כולם זה אומר גם אנשים שהם חילונים נקרא לזה, נשים חילוניות. בוודאי, אני חושב שיש ציבור מאוד גדול שיכול וצריך להזדהות עם עולם הערכים שהציונות הדתית מציבה בחלון האהבה שלה. הרי מה זה בסוף? זה אהבת הארץ ואהבת העם והמדינה והצבא והכלכלה. זה בני עקיבא שאנחנו אוהבים לאהוב, זה הגרעינים התורניים, זה באמת אין ספור ערכים ואידיאלים ומפעלים שהציבור הישראלי אוהב לאהוב ויכול וצריך להרגיש בבית. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', יו"ר האיחוד הלאומי החדש והנכנס, תודה רבה לך. תודה, תודה, לילה טוב.